מה? מה נאמר לאומה, חברים? מה נספר? מה נספר על הימים? הרוח, השקט. יש כאלה ימים בנעימים, אבל העם רוצה לדעת מה קורה. יש פאניקה, יש חרדה, מדינה לוחצת, העם נלחצת, כמו ששרים בשיר של אלי לוזון, איזו מדינה. כן. צאו לטבע, זה מהרמן. מהרמן זה מלשון המילה הרמוניה, מלשון להטיב. זו מילה שהמצאתי, או תוקשרתי, איך שתרצו לקרוא לזה לפני כמה זמן. המילה להרמן, הפועל להרמן, הפועל לסנטר, והשם עצם תודעה. מצב תודה, הודעה, תודעת יה, תודעת משיח. כן, אז שלושת המילים האלה ככה נולדו דרכי לא מזמן. בטח דרך עוד גם אנשים אחרים. בכל מקרה, תראו איזה יופי. אהלן. איזה מתוק. אופניים. איך שכחתי להביא לפה אופניים. הילדים משחקים, חוף הים, פסטורליה. כן, ובסופרים יש תורות ואנשים מחסלים את המזון ו... תשמעו, הנקודה היא שזה היה ידוע, אוקיי? התוכנית ידועה. אתם רוצים תשובות, נכון? אני יודע שאתם רוצים תשובות, ולא פיוטים על כמה נעימה עכשיו הרוח על הפנים ושאר כאלה ציורים פורמטיביים. אתם רוצים תשובות, להבין מה קורה, תכלס.